ביקשו מילד אחד ממודיעין להצטרף לישיבת מועצה ולכתוב על זה חיבור. אז הוא כתב. חברי המועצה שלנו אוהבים את מודיעין, כל שבוע באים לעירייה. שבוע שעבר, ביבס העיר אותנו בשעה 8, אמר תבואו מהר, יש ישיבה דחופה. 9:30 כבר כולם ישבו בחדר ישיבות, כולם שיחקו במשחקים בסמארטפון, חוץ ממויש לוי שפתר איזו בעיה בחינוך לאיזה מנהל בעיר. אמרתי לו, מה יש לך מחינוך, מויש? אחר כך כבר נהיה 11 בבוקר, אז ביבס אמר בואו נתחיל כבר את הישיבה. כולם ביקשו מהמזכירה הפוך קטן עם קצת עוגיות על יד ואיזה בורקס ורוגלח וחנדלח, חוץ מוויינרב שהזמין תה צמחים ירוק. ומויש לוי שהיה עסוק בלהעביר בית ספר מקרוון למבנה קבע. אמרתי לו, מה יש לך מחינוך, מויש? בצהריים ביבס כבר ממש רצה להתחיל את הישיבה, כולם אמרו לו שהם חייבים לצאת לאכול כי אי אפשר להתחיל ישיבה דחופה על בטן ריקה. אז כולם הלכו לפלאפל עופר, חוץ מבוכניק שהתעקש על בד"ץ בית יוסף וויינרב שאכל חסה. ורק מויש נשאר לעבוד, כי הוא היה צריך לדאוג לתקציב בשביל הגן של החינוך המיוחד. אז אמרתי לו, מה יש לך מחינוך, מויש? בערב כולם חזרו מהאוכל וביבס כעס כי לא הספקנו כלום. בן סעדון אמר לו, למה דווקא הספקתי? אכלתי 2 המבורגלים וציפס ולאפה. אז ביבס הוריד לו כאפה. חרל"פ הציע שאחרי זה נקיים דיון על אלימות במועצה, אז כולם הורידו לו כאפה. חוץ ממויש, הוא היה בשיחה עם משרד החינוך כדי לוודא שהעירייה תקבל עוד תקציב למרכז הצעירים. אז אמרתי לו, מה יש לך מחינוך, מויש? ועל הדרך גם הורדתי לו כאפה. בסוף, ביבס אמר שבלאו וכי אנחנו כבר לא יעילים היום, אז כדאי שנתפזר. אז כולם סגרו את הטלפונים והלכו הביתה כדי להספיק לראות האח הגדול, רק מויש לא שם לב, כי הוא היה עסוק בעזרה לגנים הפרטיים. אז אמרתי לו, מה יש לך מחינוך, מויש? חזרנו הביתה עייפים, אך רעבים. בתיבת דואר חיכה לנו עוד פלייר של איזה מועמד שסיפר לנו כמה הוא עובד קשה בעירייה. עכשיו רגע אחד ברצינות. בבחירות הקרובות נצביע שחר, עושים חינוך, בראשות מויש לוי, כדי להמשיך לדאוג לחינוך בעיר.